אולם הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של הטוב שדרכו להיטיב, ואני אסביר את העניין הזה. אחד מההסברים לשאלה למה העולם קיים, למה העולם נברא, למה העולם ישנו, היא שיש כוח טוב שדרכו להיטיב, ואז הוא עשה מקבלי הטבה, ובשביל שהוא יכול לעשות, בשביל שהוא יוכל לעשות טוב, לשם כך הוא צריך שיהיה לו על מי לעשות טוב, ואז בעצם הוא ברא מקבלי הטבה, ושדיינו בני האדם, העולם וכו' וכו'. והסיבה שהוא ברא גם רע, זה כי לא משנה כבר איך מגדירים את זה, אבל בסופו של דבר העניין הוא שצריך שיהיה גם רע כדי שיהיה טוב. למה? זה כבר לא משנה עכשיו. ובעצם אני רוצה לתת פה נקודה מאוד רצינית למחשבה, והעניין הוא די פשוט. ההסבר של הטוב שדרכו להיטיב, הוא בעצם עונה על השאלה למה קיים העולם. למה קיים העולם? כי טוב דרכו להיטיב וכו' וכו' וכו'. עד עצם היום הזה. אבל יש פה אבל מאוד רציני, והוא שמי שחושב שהתשובה לשאלה למה העולם קיים היא בגלל שטוב דרכו להיטיב וכו' וכו', הוא בעצם לא מבין את כל העניין כולו. ואני אסביר את העניין. בריאת העולם או יצירת העולם היא לא אחרי שטוב דרכו להיטיב. בריאת העולם, בהנחה שנאמר שבאמת טוב דרכו להיטיב וצריך לקבלי הטבה וצריך שהטבה תהיה שלמה וכו' וכו', בריאת העולם מתחילה בעצם זה שהגדרת את הכוח הראשון כטוב. זאת אומרת, ברגע שאמרת שלפני העולם היה כוח שהוא רק טוב, בעצם זה יצר את העולם. זאת אומרת, ההגבלה של הכוח או של המהות של המציאות להיות טובה, זה עצמו יהיה בריאת העולם. ואני אסביר את זה ונמשיך הלאה. עכשיו, דבר ראשון, הגבלת את המהות של המציאות להיות טובה, ואחר כך מה אמרת? אמרת וטוב דרכו להיטיב. בעצם פה בראת עולם נוסף. למה בראת עולם נוסף? כי בעצם יצרת מגבלה נוספת, יצרת מנגנון של סיבה תוצאה. טוב דרכו להיטיב, יצרת חוק. החוק הזה גם צריך לברוא אותו. ואחר כך מה אנחנו עושים? אנחנו אומרים, וכדי שטוב דרכו להיטיב, עכשיו צריך מקבלי הטבה. בעצם עכשיו בראנו עוד עולם, הגדרנו עוד הגדרה. מישהו היה צריך לברוא שטוב יהיה דרכו להיטיב, ושבשבילו יהיה צריך מקבלי הטבה. וכן הלאה, על זה הדרך. ברגע אחר כך שאנחנו אומרים שכדי לעשות טוב צריך שגם יהיה רע, בזה בעצם גם כן הגבלנו את הכוח הראשון, כי אמרנו שהוא כדי לעשות טוב הוא מוכרח שיהיה גם רע, שבעצם גם הגבלנו אותו. מה שאני בעצם בא להגיד, שאם ניקח את ההסבר של יש כוח ראשון אקסיומטי שהוא טוב ודרכו להיטיב, ובשביל להיטיב צריך מקבלי הטבה, ובשביל זה נברא העולם, והעולם נברא עם טוב ורע וכו' וכו', צריך להבין שזה לא עונה לשאלה, זה אולי מסביר למה העולם נברא, אבל מצד האמת זה לא עונה על שום שאלה, כי השאלה היא, זה בכלל למה אותו כוח מוגדר כטוב. זה גם כן סוג של הגבלה וסוג של צמצום. וגם אם מישהו לא מבין אותי עכשיו, אז הוא יבין אותי על הדבר הבא, והוא, זאת אומרת, כי אפשר להגיד, כן, מה אתה רוצה? אם הכל אחד, אז הכל טוב, בסדר, אז לא נתווכח על זה. גם על זה אפשר להתווכח. מי אמר שהכל אחד זה טוב? אולי הכל אחד זה רע? מי החליט? בפרט שאנחנו יודעים שהשורש של הטוב והרע הוא אחד. אז מאחר שהשורש של הטוב והרע הוא אחד, ומילה זה אומר שהמהות של המציאות היא רעה באופן מוחלט, בדיוק כמו שהיא טובה באופן מוחלט. זאת אומרת, למה לתת קרדיט למהות של המציאות להגיד שהיא טובה באופן מוחלט? כי ככה החליט המשורר, הרי באותו מידה היא גם רעה באופן מוחלט, כי כל הרע והטוב נוצאים בדיוק מאותה נקודה. הדבר הרע ביותר בעולם, הדבר הטוב ביותר בעולם יוצאים מאותה נקודה, ובאותו נקודה אין טוב ורע. זאת אומרת, שלומר שזה טוב ולומר שזה רע, זה נכון בדיוק באותו מידה. דהיינו, ברגע שאמרנו שהכוח הראשון הוא בעצם טוב, בזה בעצם הגבלנו אותו, בזה בעצם צמצמנו אותו, כי הגבלנו אותו להיות רק טוב. ואחר כך מה אנחנו מגבילים אותו, שזה כבר יהיה יותר קל להבין? אחר כך אנחנו מגבילים אותו, הטוב דרכו להיטיב. מה זה דומה לטוב דרכו להיטיב? מי החליט שטוב דרכו להיטיב? אנשים לא קולטים שכאשר אומרים שטוב דרכו להיטיב, בזה בעצם יצרנו בריאה. זאת אומרת, אם התשובה לשאלה למה העולם נברא מתחילה בתיאוריה שטוב דרכו להיטיב, עכשיו נשאלת השאלה, מי ברא את החוק שאומר שטוב דרכו להיטיב? מי ברא? אז מה נגיד, שהחוק הזה תמיד היה קיים? אם החוק הזה תמיד היה קיים, אז אולי גם העולם תמיד היה קיים. לא, אבל העולם לא יכול להיות שהוא תמיד היה קיים. אוקיי, אבל מה שונה כל ההסברים למה לא יכול להיות שהעולם היה קיים כל הזמן
מהחוק שאומר שטוב דרכו להיטיב, או בעצם זה שהגבלנו את המהות של המציאות, או את הבורא, או את היצר, הגדרנו אותו כטוב. בשורה התחתונה, מה שאני בעצם בא לומר, שההסבר של טוב דרכו להיטיב לא עונה על שום שאלה באופן אמיתי, כי גם ההגדרה של הכוח הראשון כטוב, קודם כל היא לא נכונה. למה היא לא נכונה? כי הטוב והרע בשורשם הם אחד. להגיד שיש רק טוב זה לא נכון. אז אם יש רק טוב, אז מאיפה בא רע? הרע מתהווה על ידי אותו נקודה ראשונה. אז מה נגיד? כן, הרע מתהווה על ידי טוב, אבל הרע לא מתהווה על ידי, הרע לא מתהווה על ידי טוב, כי אם זה היה על ידי טוב, אז איך זה נהיה רע? זאת אומרת, מה שלא נהפוך את זה, בשורש יש טוב ורע כישות אחת, אין מה לעשות. הדבר הכי רע בעולם והדבר הכי טוב בעולם, שניהם נמצאים בתוך הישות הראשונה. לכן לומר שהישות הראשונה היא רק טובה או רק רע, זה לא נכון. כי למרות שמצד האמת, לומר שהיא רק טובה ולומר שהיא רק רע זה בדיוק אותו דבר. כי אם יש רק טוב זה רע, ואם יש רק רע זה טוב. זה לא משנה. אבל בכל מקרה, הישות הראשונה היא גם טובה וגם רעה כישות אחת. ולכן, בכלל ברמה הלוגית, להגיד שהכוח הראשון הוא טוב, זה לא, לא מדויק, כי הוא גם טוב וגם בו זמנית. אבל הנקודה הרצינית יותר שצריך להתבונן בה, זה, בוא נניח לדוגמה שהכוח הראשון הוא לא טוב ולא רע, אבל נגיד שאוקיי, הוא רצה להיטיב. אבל אז נשאלת השאלה, זאת אומרת, נניח שנגיד, אוקיי, אנחנו מסכימים שהכוח הראשון הוא לא טוב ולא רע, אבל נאמר, טוב, למה העולם קיים? כי הכוח הראשון שהוא לא טוב ולא רע, הוא רצה להטיל. אבל אז נשאלת השאלה, מה יצר את הרצון שלו? מאיפה בא הרצון? מה גרם לכוח הראשון לרצות להטיל? מה גרם לו בכלל? למה דווקא מה גרם לו לרצות להטיל? מה גרם לו בכלל לרצות משהו? כי בדיוק כפי שאפשר לתת הסבר שטוב דרכו להטיל, אפשר להגיד שטוב דרכו לעשות רע. מאוד יכול להיות שהטוב, בגלל שהוא כל כך טוב, אז משעמם לו בפרספקטיבה מסוימת, אז הוא עושה רע, כי הוא רוצה לגוון. כי הטוב יש לו חיסרון. מה החיסרון של הטוב? מה החיסרון של הטוב המושלם? שהוא טוב מושלם, שאין לו רע, שהוא רק טוב. ולכן אפשר להגיד שאולי הטוב המושלם רצה להתחבר לרע, לכן הוא עשה גם רע. זאת אומרת, גם ברמה הלוגית, התפיסה שאומרת שטוב דרכו להטיב, מי חליט שטוב דרכו להטיב? אולי טוב דרכו לעשות רע. ולמה בכלל טוב דרכו, ולמרות שבהיגיון סתם ברמה המוחשית, הרבה יותר הגיוני שהעולם הזה נברא כדי לעשות רע, לא כדי לעשות טוב, כי כל מה שיש בעולם הזה יש בו חסרונות, כל דבר יש בו חסרונות, כל דבר הוא מוגבל, כל דבר הוא מצומצם. אז להגיד שכל הדבר הזה נברא כדי לעשות טוב, זה לתת יותר מדי קרדיט, בפרט שיש פה גם הרבה דברים רעים. בכל מקרה, אבל עיקר העניין הוא, זה שצריך להבין שהשאלה למה קיים העולם, היא לא מקבלת תשובה, היא לא מתורצת כאשר רואים שיש טוב שדרכו להטיב צריך לקבל התאמה וכו' וכו'. ולמה? כי הטוב שדרכו להטיב גם זה סוג של בריאה. כי צריך לשאול מה הסיבה, מי ברא את מי החליט שטוב יהיה דרכו להטיב, ומי החליט שהכוח הראשון יהיה טוב, ומי החליט שיהיה צריך מקבלי הטבה, ומי החליט שהטבה צריכה להיות שלמה, ומי החליט שכדי שהיא צריכה להיות שלמה צריך בעצם שיהיה גם רע, מי החליט את הדבר הזה. ובעצם בכל דבר במציאות יש אפשרי המציאות ויש מחויב המציאות, ומחויב המציאות זה לא הטוב שדרכו להטיב, כי אנשים מה חושבים? חושבים שאחרי העולם זה אפשרי המציאות, לפני העולם זה מחויב המציאות, ומבחינתם טוב דרכו להטיב צריך מקבלי הטבה וכל שאר הסיפור הזה, מבחינתם זה מחויב המציאות. אבל זה לא מחויב המציאות, כי מחויב המציאות זה לפני ההגדרות, זה עוד לפני ההגדרות, זה בהיעדר המוחלט, עוד לפני ההגדרות, עוד לפני ההגדרה של הטוב והרע, לפני ההגדרה של הרוצה לא רוצה, לפני ההגדרה של דרכו לעשות פעולה, לפני ההגדרה של טוב רוצה להטיב או טוב רוצה לעשות רע, או צריך מקבלי הטבה או לא צריך מקבלי הטבה. אבל טוב, עצם זה שהגדרנו את המהות של המציאות כטוב, בעצם יתבררנו כבר בריאה. ואז ממני נשאל את השאלה, מאחר שזה לא מחויב המציאות, מאחר שלא מחויב המציאות שהכוח הראשון יהיה טוב, במילה השאלה נשאלת, זה אומר שהוא אפשרי המציאות. ואם הוא אפשרי המציאות, אם נגדיר אותו כטוב מוחלט, אז זה רק אפשרי, כי הוא יכול להיות גם להיות רע מוחלט. ואז במילה נשאלת השאלה, מאחר שהוא רק אפשרי, מי חייב אותו, מי ברא אותו והפך אותו להיות טוב? כנ"ל טוב דרכו להטיב. מאחר שטוב דרכו להטיב, ויכול להיות שגם טוב יהיה דרכו לעשות רע, הרי ברמה התיאורטית יכול להיות שטוב יהיה דרכו לעשות רע, מישהו אותו בעולם שלנו יכול למצוא שטוב יעשה רע, למה לא? ויכול להיות הרבה ברמה הלוגית יכול להיות שטוב יעשה רע. ואז ממילא זה אומר שהישות של טוב דרכו להטיב היא לא מחויבת המציאות, היא רק אפשרי המציאות. ואז כל מה שנכון לגבי השאלה מי ברא את העולם שהוא אפשרי המציאות, הוא נכון לגבי מי ברא את התפיסה שטוב דרכו להטיב.
ובסיכומו של דבר, המסר הוא פשוט, טוב דרכו להטיב, צריך מקבלת אהבה וכו' וכו', זה עצמו כבר מדובר על אחרי הבריאה. אחרי הבריאה, טוב דרכו להטיב, או לא דרכו להטיב, או טוב, או לא טוב, או כן טוב, וזה כבר לא משנה. הרעיון הוא פשוט, כל ההסברים כולם, עצם ההסבר, זה בעצם סוג של בריאה, ולכן השאלה למה הכל קיים נשארת במקומה, וכל אחד צריך להתעמק עד שהוא יגלה את האמת, ושיהיה לכולם המשך יום טוב שדרכו להיות אחד עם הרע.